This is Dror Moshe Kasuto. Thanks for watching. Shalom Aleichem, Shalom Aleichem. We're doing the best we can in every situation to bring down the greatest amount of light that we're possibly able to bring. And it's all coming down out of a clear faith that we have that the Creator is with us for us to succeed. We know that it's a father's dream come true to see his children, Yosef, to see his children all happy, blooming, succeeding, growing. And it's Hashem's real will for all of us together to succeed, to grow, and to be happy, to be satisfied from our lives, and to find true happiness. In those amazing days of Purim, we're revealing such deep secrets and so meaningful for our lives that the Creator is with us and makes us all able to express our happiness in an individual and unique way. Everyone, every person is putting his costumes and taking off the masks, drinking a bit of wine, and all the secrets comes out. The real true being of ours can be expressed freely. Counting on you to be happy in this day. Try to focus your mind on that while drinking and while eating and celebrating with your beloved ones. And don't give up because of challenges. Look in which challenges our ancestors were struggling, they were in, and we're all together in it to win it. And the last redemption, this one that we're bringing right now, is not a simple one, because it's much greater and perfect compared to those two ones that we had before. In the beginning, when Am Yisrael went out of Egypt, it was not a complete redemption. We still had many enemies around us. After the second redemption by Mordechai and Esther in Shushan Abira, in Persian, over there, we still have not been redeemed completely. But now we're talking about the completion of all thousands of years of redemption and all 6,000 years of creation, bringing us to a whole long Shabbat, 1,000 years of redemption. And after that completion, there will be no more judgments, no more pain, no more darkness in the world, no more. And now we're going to read the Megillah to remind ourselves that the Megillah is revealing to us the secret of Esther, that Esther means that she's hidden, that things are hidden in our creation, that the Creator's light and the faith of our people is true, even though many coverings and blockings are blocking our eyes from seeing it. Now we're going to continue, start with the blessings and then reading the Megillah, trying not to break anything while doing it, and climbing to amazing places. Thank you. Guys, everyone should be focused on reading the Megillah and to aim to fulfill our obligation on reading it in the day of Purim, and then giving matanot la'evyonim, gifts to the poor, and then giving also mishloach manot, gifts to our friends, to each other. And you're more than welcome to do that through our website, theemunah.com, or through the links on Facebook and all social media. We are sending those gifts as well, directly to the ones who needs it, and that we know that their heart is pure and aimed for the purpose. May the Creator bless us all in much happiness and success. Amen. Amen. Baruch ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher kidashanu b'mitzvotav v'tzivanu al mikra Megillah. Amen. Baruch ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Sh'asa nisim l'avotenu bayamim ahem bazman hazeh. Amen.
Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Shechiyanu Vekiimanu Vehiyanu Lazman Hazeh Amen ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה, בימים ההם, כשבט המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי הפרטמים, ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים, 80 ומאת יום. ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למי גדול ועד קטן ועד קטון קטן משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך חור, חרבס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן על גלילי כסף ועמודי שש מיטות זהב וכסף על רצפת בהת ושש ודר וסוחר את ושקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב כיד המלך והשתייה כדת אין אונס כי כן יסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך החש וראש ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר למהומן בזתה חרבונה בגדתה ואבגתה זתר וחרקס שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך החש וראש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא ותמען המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודע עיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודע דת ודין, והקרוב אליו, קרשנה, שתר אדמתה, תרשיש מרס מרסנה ממוכן, שבעת שרי פרס ומדי, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות, כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מה אמר המלך החשבירוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה והיום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחש וראש ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל הנשים יתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטון ויתב הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו להיות כל איש שורר בביתו מדבר כלשונמו אחר הדברים האלה כשור חמת המלך החש וראש זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה ויומרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגי סרס המלך סריס המלך שומר אנשים ונתון תמרוקיהן והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן איש יהודי היה בשושן הבירה איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל והיא אומן את הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה אב ואם והנערה יפה תואר וטובת מראה ובמות אביה ואמא לקחה מרדכי לא לבד והיא בישמע דבר המלך ודתו והיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר אנשים ותיטב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה
ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקציות לקדת הנשים 12 חודש כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא, או, לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם ובהגיע תור אסתר בת אביך אל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר אנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שרה ועבדה ואת משתה אסתר והנחה למדינות עשה ויתן מסת כיד המלך ובהיקבץ בתולות שנית מרדכי ומרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך קצף בגתן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויוודע הדבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבקש ויבוקש הדבר וימצא ויתלו ויתלו שניהם על העץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה האגגי אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה האגגי וינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי באומרם אליו ויהי כאומרם אליו יום יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי כי הגיד להם אשר הוא יהודי וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו וימלא המן חמה ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו כי הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך ודתיהם שונות מכל עם ואת דתי המלך אינם עושים ולמלך אין שווה להניחם אם על המלך טוב ייכתב לאבדם ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך ויעשר המלך את הבעתו מעל ידו ויתנה להמן בן המדתה האגגי צורר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו ויכתב ככל אשר ציווה המן אל החשדר פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן תף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 וחודש אדר ושללם לבוז פת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתודים ליום הזה
להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדה וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים בצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים, ותבונה ותבואנה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעלה ולא קיבל, ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזה המלך ביהודים לאבדם ואת בת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על המה ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי אם אחרי שתחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר ואת ובית אביך תובדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לכנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום גם אני ונערותיי אצום כן ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת וכאשר עבדתי עבדתי ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר והיא ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית ויכראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשאה חן בעיניו ויושט המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית ויאמר לה ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך עד חצי המלכות וינתן לך ותאמר אסתר אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו ויאמר המלך מהרו את המן לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך וינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעס ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשה להם מחר אעשה כדבר המלך ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב וכראות המן את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו וימלא המן על מרדכי חמה ויתפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו ויספר להם המן את כבוד אשרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה כי עם אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובו עם המלך אל המשתה שמח ויתב הדבר לפני המן ויעשה עץ בלילה ההוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך וימצא כתוב אשר יגיד מרדכי על בגתנה ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר
ויאמר המלך מבחצר, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה, למור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו, ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר, ויאמר המלך יבוא, ויבוא המן, ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו, ויאמר המן בלבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני, ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך ואשר נתון כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו כך יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו ואומר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו כך יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו וישוב מרדכי על שער המלך והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קרה ויאמרו לו חכמיו וזרש אשתו אם מזרע היהודי מרדכי אשר אכילות הלנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול טיפול לפניו עודה מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויהיה והילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי כי אין הצר שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש צר ואויב המן הרע הזה והמן נבעת מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו ממשתי היין אל גינת הביטן והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך והמלך שב מגינת הביטן אל בית המשתה אל בית משתי היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה ויאמר המלך תלוהו עליו ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי וחמת המלך שכחה ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי הגידה אסתר מעולה ויעשר המלך את הבעתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי ותעשם אסתר את מרדכי על בית המן ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו ותבק ותתחנן לא להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים וירשת המלך לאסתר את שרבית הזהב ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים מחשבת המן בן עמדת האגגי אשר כתב לאבד את היהודים, אשר בכל מדינות המלך כי איכך אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך וחיתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום בטבעת המלך אין להשיב ויקראו סופרי המלך בעת ההיא ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון ב-23 בו ויכתב
ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל האחשדר פנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 27 ומאה מדינה מדינה ומדינה ככתבה ועם כלשונו ואל היהודים ככתבם וכלשונם ויכתב בשם המלך אחשוורוש ויחתם בית הבת המלך וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש האחשטרנים בנערי מחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד להרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה הצרים אותם תף ונשים ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב-13 לחודש 12 וחודש אדר פצ'גן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים ולהיות היהודים עתידים ולהיות היהודים עתודים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים רוחבי הרכש והאחשטרנים יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותחריך בוץ וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וססון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד היהודים עליהם וב-12 חודש וחודש אדר ב-13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים לכל שרי המדינות והחשדר פנים והפחות ועושה המלאכה אשר למלך מנסים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושמעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואובדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת פרשנדטה ואת דלפון ואת אספטה ואת פורטה ואת אדליה ואת ארידטה ואת פרנשטה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת ויזטה עשרת בני אמן בן עמדתה צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת עשרת בני אמן בשאר מדינות המלך מה עשו ומה שאלתך וינתן לך ומה בקשתך עוד ותעש ותאמר אסתר אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת עשרת בני אמן יתלו על העץ ויאמר המלך להעשות כן ותינתן דת בשושן ואת עשרת בני אמן תלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והמוג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו וב-14 בו ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הברוזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים וקיבלו היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדתה האגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לאבדם והפיל פורו הגורל לאומם ולאבדם ובבואה לפני המלך אמר אם הספר ישוב מחשבתו הרע אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם
קיימו וקיבל וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם לא, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם ותכתוב אסתר המלכה ותביחי למרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 המדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גדלו המלך הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו נקמתנו והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו והנפרע לנו מצרינו ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם האל המושיע שושנת יעקב צהלה ושמחה בירותם יחד תלת מרדכי שושנת יעקב צהלה ושמחה בירותם יחד תלת מרדכי תשועתם הייתה לנצח ותקוותם בכל דור ודור ברוך מרדכי היהודי להודיע שכל טובך לא יבושו לא יקלמו לנצח כל החוי סימבך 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 ארור המן אשר ביקש לעבדי ברוך ברוך מרדכי היהודי ארור הזרש אשת מפחידי ברוך האסתר בעדי ארור המן ארור המן ארור המן אשר ביקש לעבדי ברוך מרדכי ברוך מרדכי ברוך מרדכי היהודי ארור הזרש ארור הזרש ארור הזרש אשת מפחידי ברוכה אסתר ברוכה אסתר
Brucha Ester. Brucha Ester. Brucha Ester Badi. Arurim kol ha-reshaim. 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 ברוכים כל הצדיקים. ברוכים כל הצדיקים. כל הצדיקים. ברוכים כל הצדיקים. וגם חרבון הזכור לטוב ליהודים ליהודים. ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר ליהודים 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 הייתה אורה ושמחה וששון ביקר ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר full of blessings to everyone every holy soul of truth seekers only good to you all to us all as one and this year we're going to see complete redemption amazing salvation true happiness satisfaction amen. And joy from life to us all only good news amen see amen. You soon amen Purim Sameach please subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world for more please visit emuna.com